ברוכים הבאים לסרטון ההמשך, שכאן אנחנו נלמד איך למכור ולעשות כסף באיביי בלי מלאי, בלי ללכת לדואר ובלי סיכון כספי. אז לאחר שהסברנו את הפוטנציאל הגדול שיש באיביי והראינו לכם שהרבה מאוד אנשים עושים כסף מאיביי, בואו נדבר קצת על השיטה שלנו. אז לצורך ההמחשה, בואו נסתכל רגע על העולם האמיתי. תארו לכם שאתם הולכים לקניון ורוכשים איזשהו מוצר. כמעט סביר להניח שאתם יודעים שהמוצר הזה אפשר למצוא אותו במחיר זול יותר בחנות אחרת, כי ככה זה במשחק. כמעט כל מוצר אפשר למצוא במחירים שונים, בחנויות שונות, וקשה תמיד לקנות את זה במקום הכי זול. אז אם ההבדל הוא לא משמעותי ואתם רואים שהמחיר נראה לכם, אתם לא תתחילו לעשות פה עכשיו מחקר וללכת לכל החנויות שיש כדי למצוא את המוצר הכי זול. אתם תקנו אותו בחנות שאתם נמצאים, בוודאי אם אתם קונים כמה וכמה מוצרים, למרות שאתם יודעים שאתם יכולים למצוא את המוצר הזה זול יותר, אפילו בכמה שקלים, במקום אחר. זה גם מה שקורה בעולם האינטרנטי. בואו ניכנס רגע לאיביי ונכניס כאן איזשהו חיפוש, נגיד נרשום לגו. סתם אני נכנס כאן לאחד המוצרים, עכשיו הוא עולה לי $59 באיביי. עכשיו אני רוצה לראות איפה, האם המוצר הזה נמכר במקומות אחרים עוד. אם אני אעשה כפתור ימני בכרום, רגע, בוא נגדיל את התמונה, אני אעשה כפתור ימני, חפש תמונה הזאת בגוגל, אני אמצא את כל המקומות שהמוצר הזה נמכר בו. הנה, אז זה תוצאות ממומנות, אבל יש כאן כל מיני אתרים. סתם בוא נפתח פה את האתרים, יש כל מיני אתרים אחרים שהמוצר נמכר, אלו בישראל, אבל בוא נלך פה, תכף נגיע לארצות הברית, אבל אלה אתרים ברוסיה, בארצות הברית, מאתר מלגו, מאתר של אמזון, מאתר עוד אחד, אתר אחר של לגו, בוא נראה את התוצאות, כל מיני אתרים בינלאומיים שהמוצר הזה נמכר, וסביר להניח שבכל אתר הוא נמכר במחיר קצת שונה, אין פה איזשהו מחיר קבוע למוצר, ולכן וזה נכון על כל מוצר שתחפשו באיביי. פשוט תריצו את המוצר, אתם תראו שכל מוצר נמכר במחירים שונים ברשת. עכשיו, בעולם כזה שיש מיליונים של מוצרים, מיליונים של לקוחות, אלפי אתרים ברשת, אלפי מוכרים, חייב להיות בהכרח מצב שבו מתקיימים פערי מחירים בין המחירים של אותו מוצר. זאת אומרת, כל מוצר נמכר בכמה מחירים ברשת, כמעט כל מוצר. אנחנו יכולים לנצל את המצב הזה על ידי פעילות שנקראת ארביטראג'. ארביטראג' הוא מושג כלכלי שמשתמשים בו הרבה, שהמשמעות שלו היא ניצול פערי המחירים, וזה מה שאנחנו עושים כאן. אגב, ארביטראג' זה מושג שאנשי עסקים, כלכלנים, אנשים עשירים נעזרים בו ומנצלים אותו לא רק לתחום המסחר, זה גם לתחום הנדלן, תחום המתח, הבורסה. אבל אנחנו נדבר כאן על מסחר, והמשמעות של ארביטראג' היא ניצול פערי המחירים. אם באמת מתקיים מצב שיש לנו מוצר, שכל מוצר אנחנו יכולים למצוא אותו במחיר זול יותר וגם במחיר יקר, אנחנו ננצל את הפערים האלו. ולדוגמה, אם יש לי באיביי מוצר שאני יודע שהוא נמכר ב-$50 ובחנות אחרת באינטרנט הוא נמכר ב-$30, אני יודע שאני יכול לקנות את המוצר הזה ב-30 ולמכור אותו כאן ב-$50. הרווח, $20, זה יהיה הרווח שלי, פחות כל מיני עמלות שבדרך, אבל על זה מבוסס העיקרון. ארביטראג' אומר למצוא את אותו מוצר שנמכר במחירים שונים ולהרוויח מהפערים האלו. מה הבעיה שיש לנו? יש לנו כאן עוד איזושהי בעיה שאנחנו גרים בישראל, ולקנות מוצר בארצות הברית, להביא אותו לישראל ואז למכור אותו, לשלוח אותו ללקוח באיביי בארצות הברית, זה לא משתנה, זה מבטא לי פה את כל היתרון של הארביטראג'. דבר שני, אם אני אקנה את המוצר הזה ב-$30 ואני אחכה ואני אעלה אותו פה לאיביי לבחירה ב-$50, ויכול להיות שהוא לא ימחר לי, ואז אני מפסיד כאן $30 כי רכש את המוצר. אני לא רוצה להתעסק פה בכלל עם מלאי, ואני לא רוצה לקחת את הסיכון הזה. למרות שעוד פעם, יש הרבה מאוד אנשים שסוחרים שקונים ומוכרים, כי הם יודעים שבסוף באיביי כמעט הכל נמכר, אבל אני לא רוצה לקחת את הסיכון הזה. ולכן אנחנו נכניס כאן מושג חדש שקוראים לו דרופשיפינג. דרופשיפינג זה עוד מושג שאנחנו מכניסים כאן לשיטה שלנו. מה זה אומר דרופשיפינג? דרופשיפינג, מה שאנחנו עושים זה פעולה הפוכה. אנחנו קודם כל מוכרים את המוצר היקר, רק אחר כך אנחנו קונים אותו. בנוסף, המוצר לא עובר דרכנו אף פעם, אלא החנות שממנו קנינו את זה בזול שולחת את המוצר ללקוח. בוא אני אדגים. נגיד, העליתי עכשיו מוצר לאיביי, לאתר של איביי, העליתי איזשהו מוצר,
שעולה, סתם דוגמה, העליתי אותו ב-50 דולר. עברו כמה ימים, פתאום לקוח קנה אותו, העביר כסף אליי, זה אני, קיבלתי כסף מהלקוח, לצורך העניין, 50 דולר לדוגמה. רק אחרי שקיבלתי את הכסף, והלקוח קנה, אני הולך לאתר, לדרופשיפר. הדרופשיפר זה אתר צד שלישי, ששם אני יודע שהמוצר שמחרתי כאן קיים במחיר זול יותר, לכן גם העליתי את המוצר לאיבי. אני הולך לאתר הזה ואני אומר להם, חבר'ה, אני רוצה לקנות את המוצר ב... לצורך אני אגיד 30 דולר, אבל תשלחו לי אותו, לא אליי, תשלחו אותו ללקוח. וככה בעצם נסגר מעגל. זאת השיטה של הדרופשיפ. אנחנו שוב פעם, אנחנו מעלים לאיבי מוצרים שאנחנו יודעים שקיימים במחיר זול יותר באתרים אחרים, ורק אחרי שמישהו קונה אותם, אנחנו הולכים לאתרים אחרים, קונים את המוצרים האלה, ומבקשים מהם לשלוח בכתובת של השליחה, אנחנו שמים את הכתובת של הלקוח שקנה ממנו את המוצר באיבי. תכף אני אראה לכם דוגמאות איך עשינו את זה בפועל, אבל חשוב שתכירו את השיטה. מה היתרון בשיטה הזאת? אין לנו סיכון כספי, אנחנו רוכשים את המוצר רק אחרי שמכרנו אותו. מכרתי את המוצר ב-50 דולר, רק אז אני הולך לקנות אותו ב-30 דולר. אין לי פה סיכון שהמוצר לא ימכר. אין צורך להתעסק עם משלוח ואחסון. אני לא שולח את המוצר, לא עוטף אותו, לא שולח לדואר, לא כלום. אני רק צריך לקחת את הכתובת של הלקוח שקנה ממני את המוצר ולתת אותו לאתר שממנו אני רוכש את המוצר. העלה שכל מחירה לאיבי לוקחת פחות מ-5 דקות, אני אדגים לכם את זה. זה לוקח באמת כמה דקות, כי אני מעתיק את כל הפרטים באתר המקורי. אני לא צריך להתחיל לצלם את המוצר או לכתוב תיאורים. אני הכל, את הרוב, מעתיק מהאתר המקורי. וניתן למכור מוצרים בכמעט כל הקטגוריות. חשוב מאוד, תחשבו שהייתה לכם חנות בעולם האמיתי, שהייתם יכולים, שכל בן אדם שהיה מגיע לכם היה יכול לקנות שם מה שהוא רוצה. זה המצב כרגע, בגלל שאנחנו לא מחזיקים את המלאי אצלנו, וכל מוצר היום קיים בכמה וכמה אתרים, אני יכול למכור מה שאני רוצה, אני לא תלוי בעונתיות, אני לא תלוי במלאי, אני יכול למכור איזה מוצרים שאני רוצה, כמה שיותר מוצרים, ולכן גם יש יותר סיכוי שאני אמכור, כי אני מוכר באמת מגוון רחב של מוצרים. אז אני יכול בשעה אחת לעלות 10 מוצרים מכל מיני קטגוריות, וסביר להניח שאני אמכור לפחות 1-2 מהמוצרים האלו. אז בואו נראה, אני רוצה לראות לכם דוגמאות של איך אנחנו עושים את הארביטראז', אז זה דוגמאות למחירות שעשינו, כדי שתבינו את זה בצורה טובה יותר. אז הנה מוצר שמכרנו 5 יחידות ממנו, מכרנו אותו ב-55 דולרים. זה מוצר שנמכר, זה מתוך eBay, זה הצילום מסך של eBay. ומה שעשינו פשוט קנה, ומאיפה קנינו את המוצר? יש פה אתר אחר שממנו קנינו את המוצר ב-40 דולר. זאת אומרת, הרווח שלנו זה 50 דולר, פחות 40 דולר, פחות העמלות ש-eBay לוקחים. אבל שימו לב, קנינו אותו בפחות כסף ממה שהוא עלה לנו. הלאה, עוד מוצר. זה מוצר נמכר, אתם רואים, רשום בו סולד. מכרנו אותו ב-94 דולרים, קנינו אותו ב-74, 20 דולר פחות. קנינו אותו באתר אחר, ושלחנו אותו ללקוח שקנה אותו מאיתנו. הלאה, פה שימו לפער כבר יותר משמעותי. מכרנו ב-305 דולר, קנינו ב-199 דולר, יש פה 105 דולר הפרש, יש פה עמלות וכאלו באמצע, אבל עדיין עשינו פה רווח יפה מאוד. שוב, זה כבר למעלה, זה מתוך eBay, כאן זה מאיפה שקנינו את זה. גם כאן, מכרנו ב-220, קנינו ב-152 דולר. עוד דוגמה, מוצר שמכרנו ב-162 דולר, קנינו אותו ב-129 דולר. שימו לב איזה הפרשים של מחירים, ואנשים קונים, אנשים קונים, כי אנשים לא התחלו להשוות מחירים בכל האתרים שקיימים. גם כאן, זה מוצר שמכרנו ב-95 דולר, קנינו אותו ב-54. שוב אני מזכיר, זה המסך של eBay, זה כבר נמכר, sold for, זה קנינו את זה, זה בכמה מכרנו את המוצר, כאן זה בכמה קנינו אותו מהחנות אחרת. אחרי שהלקוח קנה מאיתנו, שילם לנו 95 דולר, הלכנו לחנות הזאת, שילמנו להם 54 דולר, שלחנו את המוצר ללקוח, וההפרש הוא שלנו. בואו נראה דוגמאות, רגע, עוד דוגמה פה, מכרנו ב-350 וקנינו ב-279. בואו נראה כמה דוגמאות מהימים האחרונים, המחירות האחרונות שעשינו. הנה מוצר ששימו לב, מכרנו 36 יחידות ממנו, כן, ב-113 דולר. בואו נראה בכמה קנינו אותו, ב-79 דולר. שימו לב את הפער, כל אחד זה רווח שקיבלנו לכיס. יש כאן עוד רווחים בדרך שלא נדבר עליהם עכשיו, אבל עשינו פה אחלה רווחים מהמחירה הזאת. בואו ניקח פה עוד מוצר.
25 יחידות נמכרו ב-168 דולר, נרכש ב-130 דולר, פער של 38 דולר. גם כאן, שימו לב, זה מהמסך מאי ב-198 דולר, והוא נקנה ב-140, כרגע הוא לא בסטוק, אבל הוא יחזור, ב-140 דולר. יש כאן פער של 60 דולר בין המחיר שמכרנו למחיר שקנינו. עוד מוצר, 7 יחידות נמכרו ממנו, 7 יחידות נמכרו ממנו, 87 דולר נמכר, נקנה ב-69 דולר. הבנתם את הכיוון, אנחנו פשוט מוכרים מוצרים שבאתרים אחרים עולים לנו פחות כסף, אפשר למכור פה הרבה מאוד ולעשות פה הרבה מאוד כסף בשיטה הזאת. אז זו שיטת הדרופשיפינג. אני אסכם, אנחנו מעלים לאיביי מוצרים שנמכרים במחיר זול יותר באתרים אחרים, הלקוח קונה מאיתנו את המוצר, ורק אחרי שהוא קנה את המוצר, אחרי שהוא שילם לנו את הכסף, אני הולך לאתר המקורי וקונה את המוצר בזול יותר ושולח את המוצר ללקוח. עכשיו באמת לוקח כמה דקות לעלות, אני רוצה לראות לכם את הצד הטכני. בסרטון הבא אני אראה לכם איך בדיוק אני עושה זה, איך אני מעלה את המוצר ואיך אני שולח אותו ללקוח. אתם תבינו שזה לוקח באמת 2-3 דקות, וגם אם אין לכם ניסיון קודם באיביי או יותר מדי ניסיון באינטרנט, אתם תראו כמה שזה פשוט כשאנחנו עובדים בשיטה הזאת. אז אני אעשה לכם את ההדגמה בסרטון הבא.